נולדתי עם פגם מולד. אני לא מצליח לשנוא את בנימין נתניהו. אני יודע שזה לא תקין, אני יודע שזה לא מקובל, אבל בשל תקלה גנטית כלשהי חסר לי הגן של שנאת נתניהו. יש לי ביקורת נוקבת על האופן המלוכני שבו ראש הממשלה מתנהל בשנים האחרונות. אינני מקבל את הפוליטיקה השבטית שלו, אשר תרמה תרומה הרסנית לפילוגה של החברה הישראלית. לא לי הערצה והחנופה שבהן הוא מוקף. אבל הכשל האישיותי שבי גורם לכך שאני לא מצליח לראות בביבי שטן או דמון או אפילו דיקטטור. כשאני צופה ממרחקים באיש אשר גורלנו הופקד בידיו, אני רואה גיבור טרגי. נתניהו הוא אדם מוכשר מאוד ובודד מאוד, אשר הטרגדיה היוונית של חייו הולכת והופכת לטרגדיה הישראלית של חיינו. הסיפור עתיק יומין. כאשר השגריר הזוהר באום שב ארצה לפני 35 שנים, הוא מיד עורר את חמתן של האליטות הוותיקות מימין ומשמאל. באותה נקודת זמן הוא עדיין לא היה נאשם. לא הוגשו נגדו כתבי אישום מוזרים על מרמה, הפרת אמונים ושוחד. אבל החטא שבו חטא היה חמור לאין ערוך. הוא היה מבריק, הוא היה כריזמטי. הוא דיבר באנגלית טובה יותר מהאנגלית של רחביה וצפון תל אביב. על כן, כאשר הוא חבר אל ישראל העממית, הוא נתפס כבוגד. והוא נתפס כאיום על הסדר המעמדי הטוב. הקהילה העסקית, הצמרת הביטחונית והתקשורת היו נחושים לחסלו. אבירי השמאל ונסיכי הימין גמרו אומר לא להעניק לו יום אחד של חסד תחת השמש. אבל נתניהו הוא לוחם. הוא גם מאמין שהאל שבו הוא לא מאמין שלח אותו כדי להציל את עמו. על כן הקצין בסיירת מטכ"ל לא ויתר וחיפש דרכים עוקפות. ומכיוון שהממסד הישן שאליו הוא בעצם שייך הפך אותו לנרדף, הוא הושיט יד לנרדפים אחרים. מכאן הברית האינטימית עם אריה דרעי וש"ס, מכאן הברית המוזרה והמפתיעה עם החרדים, מכאן ההישענות על הימין הקיצוני. כדי להיאבק בחרם שהוטל עליו, בן הפרופסור הקיף את עצמו בכל המוחרמים הישראלים האחרים. אפילו את ערביי ישראל הוא ניסה לצרף אל קואליציית הדחויים שלו. במשך 30 שנה, 3 עשורים, תלמידו של מקיאוולי הצליח לתמרן בתוך המלכוד הפוליטי שאליו נקלע. אף על פי שמרבית שותפיו היו זרים להשקפת עולמו ולערכיו, הוא הצליח להתל בהם וללהטט ולנהל מדיניות אחראית יחסית של ימין מתון. אבל אחרי שכתבי האישום הוגשו והחרם התעצם, הקוסם איבד את מגע הקסם. יותר מדי קנאים גדשו את ממשלתו. יותר מדי קיצונים מילאו את שורותיה של סיעתו. הבדידות שלו בתוך הקואליציה שלו הפכה מהרואית לאומללה ולמסוכנת. הנמר שעליו נתניהו דהר לירושלים התחיל לטרוף אותו. אך שהשבוע לא יכולתי להתאפק וחסתי על בנימין נתניהו. שאלתי את עצמי מה הוא חושב כאשר הוא יושב בראש ישיבת ממשלה שבו מתנהגים בצורה פרועה ובלתי ממלכתית. תהיתי מה הוא חש כאשר בזמן שאיראן מתגרענת ומתעצמת הוא נאלץ לעסוק בעילת הסבירות, במכתזיות ובהפגנות. איך הוא חש בחברתו של מדינאי בשיעור הקומה של איתמר בן גביר? איך הוא מרגיש כאשר במקום לצעוד על הבימות המרכזיות של העולם הוא שקוע במחילות של פוליטיקה קטנה והזויה? האם הוא לא צובט את עצמו מדי פעם? האם לא אומר לעצמו שכל זה כנראה סיוט? האם לא חרד למורשתו? אבל אחרי שחסתי על נתניהו, חסתי עלינו. המציאות הישראלית מחייבת פתרונות של מרכז ימין. החברה הישראלית היא חברה של מרכז ימין. ונתניהו, כמי שנועד להיות המנהיג של המרכז הימין הישראלי,
היה אמור להיות שם. על כן באותן שנים שבהן קואליציות עם אהוד ברק, יאיר לפיד וציפי לבני אפשרו לנתניהו לנהל מדיניות של מרכז ימין, הוא פרח, והוא הביא לפריחה ישראלית. אבל ברגע שהמרכז הפנה לו עורף באופן סופי, הוא מצא את עצמו בפינה האפלה וחסרת התוחלת שבה הוא נמצא כעת. בפינה הזאת ביבי עכשיו מתייסר, ובפינה הזאת ישראל עכשיו נמקה. אין אור בפינה הנוראה הזאת ואין תקווה. חמלה אינה מדיניות, היא גם לא תוכנית עבודה. אם בנימין נתניהו רוצה להציל את אומתו ואת מורשתו, הוא חייב להושיט יד למרכז הישראלי. אם המרכז הישראלי אוהב את עמו ואת מדינתו, הוא חייב להושיט יד לבנימין נתניהו. הטרגדיה של החרם על נתניהו מאיימת עכשיו להבעיר את הכל. על כן חובה לסיים אותה. עכשיו.